אנשים משלמים 60,000 שקל זמר על שעה של ריקודים שלא רק שלא מתחזקים ולא מתקרבים, מתרחקים, נוגעים וחוטים. 60,000 לשעה של זמר. ולא ישלמו 5,000 שקל לקדושה. 60,000 לשיר. 60,000 לשיר. עכשיו, אתה יודע, ארז, עכשיו דן אני ושמוליק שם במשרד, דנו בדבר אחד, למה לא מעריכים תלמידי חכמים, לא מעריכים אנשים שעמלים בתורה, כמו שמעריכים את הזמרים או כל השחקנים. למה? תראה איזה עולם מקום. זמר שהוא בא להופיע כל ערב, הוא שר אותם שירים כמו אתמול, כן או לא? רק ארז שומע שירים כפרה עליכם? זמר שבא, אסי, זמר עכשיו בא לשיר אצלך היום בחתונה, מחר אצלו בחתונה, מחרתיים אצלו, לא מחרתיים, שבת הוא לא מופיע, אבל הוא שר כל את השעה של ההופעה ב-80,000, 60,000, הוא שר אותם שירים? אותם שירים. הוא צריך ללמוד לזה, להשקיע בזה, כאילו יש לו קול, לוקח מיקרופון שר, 60,000. מה הוא עושה איתם? חרטה ברטה, קונה אותו ב1,300,000, 1,700,000, לבריאות, ב2,000,000, ב4,000,000, בתים, מסיבות, על הבר, על החוף, על הפנטה, וזה, בכל. 60,000 שעור, רק שעור, כל יום אותם שירים. ויש בדור שלנו אנשים שכל היום יושבים לומדים, בערב מלמדים. כל יום מעבירים שיעורים חדשים בנושאים חדשים. הוא לא מטייל כל היום, הוא יושב, לומד, מלמד. 5 שקל לא מוצאים. על אחד שלא מרקיד ושר, על אחד שכל היום למד, מחזיר, מקרב, מתקן. לומד, עובד, אחד שהבד של השם. 5 שקל לא נותנים לו. כי תורה לא מעריכים, אבל תומה מעריכים. אומר רבי נחמן, מי שמחזיק בבן תורה, שמקרב אנשים לתורה, גדול מכותב ספר תורה. למה? הכותב ספר תורה היא נכנסת להיכל, לא בטוח שמוצאים אותה. וגם מוצאים אותה רק קוראים ממנה. אבל בזכות מי באים לשמוע אותה ומבינים אותה? בזכות תורה שהולכת על שתי רגליים.